הקדוש הזה כאן בבני אדומים, וכמדי שבוע אנחנו מדברים בכל מיני סוגיות מעניינות ואקטואליות. אני חושב שהסוגיה שאנחנו מדברים היום היא הסוגיה היותר אקטואלית שיכולה להיות כנראה בכותרות. כולם עזבו את הקורונה והתחילו להתעסק עם המלחמה ברוסיה, וגם היום אנחנו נלמד על המלחמה ברוסיה ועל מלחמת גוג ומגוג ועל מלחמות ושלום וגאולה. זה אנחנו מחכים לגאולה. אז כל העולם רועש וגועש לקראת המלחמה הממשמשת בפתח, וכמובן שכבר יש מלחמה קשה ונוקבת מדם בין רוסיה, המעצמה, אחת הגדולות והמבעילות בעולם, לבין מדינה קטנה, אוקראינה, שבה הייתה חלק מרוסיה, ופוטין, שכנראה לפי התסמינים, הוא לוקח את התפקיד של גוג ומגוג, כנראה הוא לקח את התפקיד, כנראה הוא זכה. אנחנו תכף נראה במהלך השיעור קצת נבואות, קצת רעיונות מהזוהר, כל מיני דברים, איך אנחנו רואים אותם מתגשמים בפועל המציאות. אבל כל העולם גועש, וכל המנהיגים של העולם לא יודעים איך לפעול, ואמריקה הגדולה שהייתה אמורה לעשות שלום לא בדיוק שולחת משלחת של חיילים כדי להביא שלום ולהרגיע את המצב בין רוסיה לאוקראינה, וכנראה שאף מדינה לא רוצה לנקוט באמצעים יותר מדי חריגים, כי כולם מפחדים. המנהיג הזה הוא מנהיג עריץ, חזק, אימתני, וכל אחד ואחד לא רוצה להיכנס איתו. הוא גם הודיע ישירות שכל מדינה שתתערב, הוא כבר יטפל בה, היא תתחרט על זה. אז מי רוצה להתעסק איתו? גם חולה נפש וגם מעצמה. יש לו את כל היכולות הצבאיים מרשימים ביותר, אפילו באום יש לו להטיל וטו. הרי זה כמובן אחד מהכוחות העצומים שיש לארבעה מדינות העצומות והגדולות בעולם, ואחד מהם זה כמובן רוסיה. היא מטילה וטו על מה שהיא רוצה, ואף אחד לא רוצה להתעסק איתו. יש לו יכולות מרשימים גם ביבשה, באוויר ובים, וכולם מפחדים. ואתה רואה שכל המדינות יוצאות בכל מיני גינויים, אנחנו לא נכניס אותה, את האוניות שלו לתוך המקומות שלנו. יכול להיות באמת שלא רק האוניות, גם כל השטח האווירי, אנחנו לא נקבל מטוסים רוסיים, נסגור לו את כל הברזים הכלכליים. הוא לא טיפש, הבחור הזה, הוא חכם ביותר, והוא כבר גרם לחמש את רוסיה בהרבה כסף, הרבה לפני שהוא יצא לתרגיל הצבאי הזה, או למבצע הצבאי כמו שהוא בעצמו קורא לו. אבל אנחנו יודעים טוב מאוד שגם אם ראשי המדינות כולם מתכנסים ביחד לתקס עצה, איך לפתור את הבעיה הזאת, איך לפתור את המשבר הזה, שזה הולך להיות משבר לא פשוט ולא קצר, זה הולך לקחת הרבה זמן, ומפה אנחנו מאוד מקווים שתתפתח מלחמה גדולה. ואנחנו מקווים למלחמה גדולה. ואם תגיד, איך יכול להיות? אנחנו שוחרי שלום, וברכה האחרונה של ברכת העמידה זה כמובן שים שלום, וגם הברכה האחרונה של ברכת כהנים זה ויברך את עמו בשלום. אנחנו רוצים שלום כל הזמן, אז מה פתאום שאני אומר שאנחנו מקווים שזה יתפתח ויתלקח למלחמה גדולה? אז כן, רבותיי, כן, דף י' ז' עמוד ב' מסכת מגילה, הגמרא אומרת שמה, מלחמה התחלתא דגאולה היא. לא ניגאל אם זה לא יהיה במלחמה, זה חייב להיות במלחמה. הידיעות, התשתיות, היום איך שהם נראים, כל החברה הישראלית, כל השחיתויות מבפנים, בכל הדרגות, בכל הדרגים, תלכו, אני לא רוצה לתת דוגמאות, אבל אם זה בצבא, ואם זה במשטרה, ואם זה בממשלה, ואם זה בדרגות הרבה יותר נמוכות, הכל הוא בעייתי. כל אחד מבין כאן שהשחיתויות חוגגות, הפריצות היא למעלה מכל ביקורת. איך אנחנו אמורים לצאת מכאן לקבל את פני משיח צדקנו, אחרי שירדנו ל-50 שערי טומאה, כבר נכנסנו, 50 שערי טומאה. ובהכרח כל הדפוסים החברתיים חייבים להרס, הכל חייב להתרסק, כי לא נוכל לבנות משהו יותר טוב מאיפה שאנחנו נמצאים כרגע. כרגע המצב הוא כל כך ירוד, מבחינה מוסרית, מבחינה כלכלית, השנאה לדת, הרדיפה אחרי לומדי תורה, השחיתויות, אתם לא יודעים, עד לא מזמן היינו בימי השובבים, אבל אתם לא יודעים איזה דברים באים אליי לאוזניים שלי עם איזה שאלות. עד היום, אתמול, בא לי אחד השאלות המחרידות, אתם לא יודעים, אז אני שואל, איך מכאן אנחנו מצפים שיבוא המשיח? אם המצב הוא כל כך נורא, אין מבחינת הדת, אין מבחינת המוסריות, אפילו הרבנים שיצאו על הרבנים, היה מלחמת דת עד לא מזמן,
הכל כל כך מושחת ורקוב, אתה חייב להביא מלחמה, כי המלחמה הורסת את הכל. על ידי המלחמה אנשים מתלכדים, נעשים אחד, אוהבים אחד את השני, ומי כאן יהיה אפשר לבנות. ולכן כשהקדוש ברוך הוא רוצה להרוס את העולם, ולבנות אותו לעולם יותר חדש, לעולם יותר נקי, לעולם יותר מוסרי, להכנה של משיח צדקנו ולגלות את השם שלו בעולם, אז הכל יבוא על ידי מלחמה, לא יהיה ברירה. ולכן חז"ל אומרים בדף י"ז עמוד ב' מסכת מגילה, מלחמה התחלה דגאולה היא. אז מה תגיד? תשמע, היה הרבה מלחמות, מי אמר שזה זה? אנחנו לא נביאים, אבל מה שכן, יש לנו את דברי חז"ל. ורבותינו אומרים שמה במגילה י' ז' וגם בסנהדרין צדיק ז' עמוד א', בשישית קולות, בשביעית מלחמות, מוצאי שביעית בן דוד בא. אנחנו בשביעית. אנחנו בשנת שמיטה בשביעית. אז בשישית קולות, מה זה בשישית קולות? מתחילים האומות להתגרות אחת בשנייה. מתחיל איזה קולות. אלה מתחילים, אתם לא תצטרפו לאום, אתם כן תצטרפו. מתחיל להיות איזה רעש ביניהם, איזה חיכוכים ביניהם, התגרויות ביניהם בשישית קולות. בשביעית מלחמות. זה מה שחזל אומרים. דף י' ז' עמוד ב' ודף מגילה ודף צדיק ז' סנדרין. בשביעית מלחמות. עכשיו אנחנו בשנת שביעית, ואז אנחנו רואים שהמלחמות מתחילות. יש גם את הצ'צ'נים שבאו לעזור רוסיה, ועכשיו גם שולחים לה כל מיני סיועים הומניטריים למיניהם, גם מטעם מדינת ישראל הנאורה וההומנית שכל כך אוהבת לעזור, וגם מצד כל מדינות העולם המערבי ובפרט מדינות אירופה שחוששות שכל אירופה תתלקח למלחמה, ולכן כולם רוצים להרגיע את זה ולעזור לאוקראינה המסכנה. היא לא כל כך מסכנה, וכנראה שהקדוש ברוך הוא סוגר איתה חשבון על כל מה שעשו אבות אבותם לאבות אבותינו בשואה, ולפני זה שהאוקראינים היו הכי אכזריים מכולם, כמו שכבר ידוע ומפורסם. אבל אני אומר שאם חז"ל אומרים בשביעית מלחמות, אנחנו בדיוק בשביעית. מוצאי שביעית בן דוד בא. אז אל תצפו למשיח, כנראה שהוא יגיע במוצאי שביעית, אז צריך שמשהו יקרה כשהמשיח יתגלה במלוא עוזו, וזה שיעור אחר על המציאות הזאת של המשיח, על הנשמה, על המטרות שלו, מה תפקידו בכוח, למה הוא בא לגאול אותנו, מה הוא אמור לעשות, איך נדע מי המשיח, מי לא. את כל הסוגיה הזאת צריך לשים בצד. היום אנחנו עוסקים דווקא במלחמה, אבל לא ברמת קל הצבאי, המצביא הצבאי, שזה כמובן משיח צדקנו. זה אנחנו נשאיר את זה להזדמנויות אחרות. ובחז"ל אנחנו מוצאים שיש כמה וכמה מטרות למלחמה הזאת הגדולה שהקדוש ברוך הוא הולך לעשות. אז הסיבה הראשונה, קודם כל המלחמה, זה הקדוש ברוך הוא רוצה להראות שהוא שולט בעולם. יש הרבה כאלה חושבים שהם שולטים בעולם, וזה לא בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיקרה. אז במהלך השיעור אני אתן לכם ג' סיבות על מה המלחמה הזאת עתידה להתלקח, אבל אל תחשבו שזה ייגמר ככה. כי אם לא נשאר לנו, אנחנו בתשפ"ב, אז נשאר לנו עוד 200 שנה בסך הכל, לסיום האלף השביעי. לסיום האלף השישי. עכשיו חז"ל אומרים, בתוך ה-200 שנה האלה צריך משיח צדקנו כבר להתגלות. בתוך ה-200 שנה צריך בניין בית המקדש להיבנות. בתוך ה-200 שנה האלה צריך להיות תחיית המתים. ולפי הריטב"א במסכת תענית דף למד, יש שתי תחיות המתים. ויש מי שאומר שלוש תחיות המתים, ובין כל תחייה לתחייה זה 40 שנה. אז אם אתה תעשה את החשבון, הנכדים שלנו ודאי כבר יהיו בגאולה, ודאי יראו, ואני מדבר רק על הבעיתה. אם אתם רוצים אחשנה, אז היום אם בקולו תשמעו, ככה אומרים חז"ל בצדיק ז' במסכת סנהדרין, ויש לנו מצווה, ציפית לישוע, שבת למד א', כל יום לצפות ולקוות ולחכות שהוא יגיע, בכל יום חכה לו לחכות למשיח צדקנו. אבל אם אנחנו נגיע לסוף של הכביש ולא נהיה ראויים, כבר ייגמר, קלו כל הקיצים. חז"ל עוד אומרים עוד בתקופה שלהם, בצדיק ז' במסכת סנהדרין, עם הרב, קלו כל הקיצים ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. וככה אומר הזוהר גם, זוהר חדש בדף למד, אבל הזוהר כותב שמה, לא צריך שכל עם ישראל יחזרו בתשובה, כי זה מן הנמנע. אי אפשר להחזיר את כולם בתשובה. אז צריך אחד משתיים, או צריך שכל הרבנים יחזרו בתשובה, ראשי הקהל, ככה קורא לזה הזוהר, או צריך בית כנסת אחד.
אז כנראה יותר ריאלי שבית כנסת אחד יחזור בתשובה, מאשר להחזיר את כל הרבנים בתשובה. אני לא יודע אם זה כולל את רבני צוהר ורבני בית צוהר ועוד רבנים אחרים למיניהם, לא יודע. אבל כן, בית כנסת אחד כנישת אחדה. לדאבון לב אני אומר את העובדה הזאת שהיא מצערת. עצם זה שאנחנו עדיין בגלות, לא היה בית כנסת אחד במשך 2000 שנה שכולם חזרו בתשובה. כי אם הזוהר שנכתב לפני 2000 שנה בתקופת התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, שהוא מעיד שאם יהיה כנישת אחדה, בית כנסת אחד, זה זוהר חדש בדף למד, יהיה בית כנסת אחד שיחזרו בתשובה, הגאולה תבוא, אז עצם זה שאנחנו עדיין בגלות, זה ראיה שלא חזרו אפילו בית כנסת אחד בתשובה. תמיד יש שואלים, תמיד יש מחרחרי ריב, מחרחרי מדון, אנשים שאוהבים מלחמה, והקדוש ברוך הוא לא אוהב את המלחמות האלה, השם יש מלחמה, ואנחנו תמיד צריכים לשחור שלום ואף פעם לא לריב, ומי שתמיד מוותר הוא אף פעם לא מפסיד. אבל על כל פנים רבותיי, כנראה שלא ייגמר המלחמה הזאת פה. יהיה איזה מדינה שתתגרה ברוסיה, אם רוסיה תחליט להטיל נשק כימי או גרעיני, יש לה את כל הנשקים, אמרתי לכם, היא מחומשת. היא תתחיל לעשות את זה על אוקראינה, כל המדינות יתחילו לפחד. טיל אחד מארצות הברית לרוסיה, ונגמר העולם, נגמר. תתחילו ללבוש בגדי שבת, אנחנו כבר, אני חושב שכבר עכשיו, תכף אנחנו נראה מקורות, שכבר עכשיו אנחנו כבר בערב הגאולה וסימני הגאולה. אם יש לך 3 חיות המתים ו-40 שנה בין כל אחד, זה כבר 80 שנה. תוריד ב-200 שנה 80, ואז תכניס לך פה עוד את הבניין בית המקדש ואת הגאולה ואת משיח צדקנו ואת חיית המתים, נראה את משה רבנו ואת סעודת לוויתן, והכל בתוך ה-200 שנה האלה, אז כמה נשאר? כבר נגמר הכל, כבר אין, נגמר הקץ, נגמר, הכביש נגמר, אנחנו כבר כמעט בסוף של הביתה. כל שכן אם יהיה היום בקולו תשמעו ונזכה לאחישנה. אז העולם כנראה שהתחמם, וכל מדינה היום מתחמשת כמו שצריך, ורוסיה וכמובן סוריה, הם כולם יד אחת, לא סתם פוטין יש לו קשרים טובים עם סין, יפן, יש להם שם קשרים טובים, הוא יודע מה הוא עושה הבחור, הוא לא טיפש. רק מה כן, אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות. נראה, זה נראה שזה לא הולך להירגע. הוא חשב שזה מדינה קטנה, תוך כמה ימים אני סוגר את הסיפור הזה, תכף. אבל הקדוש ברוך הוא יש לו מחשבות אחרות, איך לשאוב את כולם בעל כוחם למלחמה, שהעולם יתחיל להתחמם, אז אתם תראו שבסוף מה שהולך לקרות, כולם ייכנסו למלחמה, לא תישאר מדינה נוטרלית. אני אומר את הכל מהזוהר והמקורות, אני אקרא לכם אולי אחר כך, אני מקווה שנספיק את כל המקורות, ואם לא, אז כשיצא הספר מעשה מרכבה, בחלק שנקרא מרכבה חדשה, יש לי מרכבה שלמה שמדברת על מלחמת גוג ומגוג, והבאתי את כל המקורות מהמקובלים, וליקטתי באמרים, ואספתי את כל הלשונות, ואתם תראו שם פלאים, פלאים. פלאים, פלאי פלאות. אבל מה שאני כן רוצה להגיד, שאחרי שכולם יתחילו להיכנס למלחמה ולא יהיה מדינה נוטרלית, שוויץ עד היום הייתה מדינה נוטרלית, והיו הרבה כאלה שלא היו רוצים להכניס את עצמם, זה כבר לא יהיה ככה. כולם ייכנסו בעל כורחם. ראינו את הטעות המבישה ששר החוץ שלכם עשה וגינה לאט כולם את רוסיה. מי ביקש ממך? מי ביקש ממך להכניס את עצמך בין הערים? במקום שתישאר ניטרלי, במקום שתנסה לגנות מלחמות, אנחנו מדינה נאורה, ידועים במלחמות, אנחנו מתנצלים, מצטערים, אנחנו קוראים לשלום. תדבר, מה, אתה לא פוליטיקאי? כנראה שהוא לא פוליטיקאי, והכניס את עצמו לבלגן, ואוטומטית רוסיה לא יכרה להגיב, ובאה ואמרה, אנחנו לא מכירים ברמת הגולן שהוא של ארץ ישראל, הכל שייך לסוריה, אנחנו לא מכירים בהתנחלויות, הכל שייך לערבים. אז אתה רואה שלא סתם הקדוש ברוך הוא שם דחלילים שם בקודקוד כדי להפיל אותנו, לא כדי להוציא אותנו. היה חייב איזה מהלך כדי להכניס גם אותנו לתוך הבלגן, ואנחנו כבר בתוך הבלגן, אם נרצה או לא נרצה. יש לנו מספיק את הליבר אמן שם שהוא נמצא, והוא עם הגזרות אמן שלו, וזה מה שחזל אומרים, יעמיד עליהם מלך שגזרות אף קשות כמו של אמן, וחוזרים בית תשובה. כנראה שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה, וכשאנחנו נראה בגאולה ונבוא ליד המשיח ונשאל אותו, אז מי היה המן? אז הוא יגיד, הנה זה היה המן של הדור וזה היה זה, והוא, אנחנו נראה שבאמת זה ככה. אבל על כל פנים רבותיי, זה העניין של המלחמה, אם זה הולך להיות מלחמה קולקטיבית של כל העולם, לא רק המזרח התיכון, לא רק מזרח אירופה, אלא כל העולם כולו, זה באופן גלובלי ועוטף את כולם. ואז מה שיקרה, כל האומות, איך שהוא,
אני לא יודע מה, כי המדרש, זה מדרש כבר, זה לא זוהר, לא כותב למה, אבל כולם פתאום יתקסו עצה שהכל היה בגלל עם ישראל, וכולם יבואו לפה. אז כאן תהיה המערכה האחרונה של הקרב, ולמערכה האחרונה אנחנו קוראים גוג ומגוג. כל המלחמות בדרך זה ההכנה, זה הפלטפורמה לגוג ומגוג, אבל המערכה האחרונה שתהיה פה בארץ ישראל זה שלושה קרבות, שתכף אני אקרא לכם את הלשונות ואת המקורות, ואלה הקרבות האחרונות, זה המלחמה האחרונה. ועליה אנחנו קוראים את הגוג ומגוג. למה כולם יבואו לפה? אמרתי לכם שלוש מטרות יש למלחמה. למה הם בעצמם יגידו שזה בגלל ישראל? אז לא חסר. יש לנו שר חוץ מדהים, שהוא יבוא וייתן להם סיבות למה לבוא לפה. חסר לו סיבות להגיד להם למה לבוא לפה. אז הוא יבוא, יגיד איזה פליטת פה או לא פליטת פה. הם כבר הקדוש ברוך הוא שם אותם כדי להכניס את הכל, ואני חושב שלב מלאכים ושרים ביד השם לכל אשר יחפוץ יתנו. גם אם הם לא רוצים, הקדוש ברוך הוא ישים להם בפה את המילים הלא נכונות, כי אין להם סייעתא דשמיא. אז יהיה בהכרח שהם יביאו עלינו את הצרות האלה. יש גמרא מדהימה, מסכת סנהדרין צדיק ז' עמוד א', עמוד ב', הגמרא אומרת, שלח לרב חנן בר תחליפה לרב יוסף. טוב, מה הוא שלח לו? שלח לו איגרת, מצאתי אדם אחד, ובידו מגילה אחת כתובה אשורית, לשון עתיקה, ואמרתי לו, זו מניין לך. הוא ראה איזה אדם, והאדם הזה היה לו איזה כתב ישן עתיק של היהודים. שואל אותו, מאיפה לך הדבר הזה, מה שמגילה הזאת שמצאת? אמר לו, לחילות של רומי נזכרתי. אני הייתי חייל אצל הרומאים, הזכירו אותי, והכניסו אותי לתוך הגנזים של רומא, ובין גנזי רומא מצאתיה. מצאתי איזה כתב עתיק של היהודים, שכתב אותו כנראה איזה מקובל קדמון זקן תנה, וזו המגילה הזאת מצאתי אותה שמה. אמר לו, מה כתוב בה? אחרי שהם פירשו את מה שכתוב שם, זה היה כנראה מגילה סבוכה, היה קשה לפרש את זה, כתוב שם ככה. לאחר 4,291 שנה לבריאת העולם, העולם יתום. אז כותב היד רמה, היד רמה רבי מאיר אבולעפיה, יש לו ביור על מסכת סנהדרין, והוא כותב שם, העולם יתום, התנהגו כאילו אין אבא לעולם. כל אחד יחשוב כמו ילדים, שיש את האבא, הילדים פחדים לריב, כשהאבא הולך, אז הילדים מקסחים אחד את השני. אז מבאר היד רמה שהעולם יתום, היינו יתחילו האומות להתכסח אחד עם השני, כבנים שאין להם אב. עכשיו תקשיבו מה כתוב שם במגילה הזאת, מהם מלחמות תנינים, מהם מלחמות גוג ומגוג, והשאר ימות משיח. אז כמובן זה כתב חידה שצריך לפצח אותו. וואט, מלחמות תנינים? אז אתה הולך לרשי שם במקום, רשי כותב תנינים, דגים. הבנתי, תנינים דגים? אז מה אני אמור להבין מזה? שאמור להיות מלחמות בין הדגים? קושיה עצומה, מרשה כבר שמה במקום, תמה מאוד על הביור הזה של רשי. וואט? מה דגים? איזה יכול להיות? לכן מרשה כותב נבואה. והנבואה שכותב שמה מרשה היא נבואה על מה שעתיד לקרות קודם מלחמות גוג ומגוג שכתוב במגילה. ככה כותב מרשה, שיהיו מלחמות בין עובדי כוכבים קודם מלחמות גוג ומגוג וביאת המשיח. זאת אומרת, לא יהיה מלחמת גוג ומגוג פתאום מלחמה אחת. קודם כל, כתוב פה מלחמות, גוג ומגוג, ובית, לפני שיבוא, יהיה מלחמות בין האומות, כדי שאנחנו נתחיל לחזור בתשובה. אז יש שלב מקדים, והשלב המקדים הוא מלחמה בין האומות, ולמה קרה להם דגים? כי דג אחד רוצה לטרוף דג שני, ככה זה בים. אחרי שהם יהיה ביניהם מלחמות, אז יבואו לפה. ולכן, גם אם תרצה לומר שרוסיה ואוקראינה יגיעו לאיזה הסדר ושקטה הארץ 40 שנה, זה עדיין לא סותר את מה שכתוב פה בגמרא. כי לא תתחיל מלחמת גוג ומגוג הידועה בארץ ישראל, לפני שיקדימו למלחמות בין אומות העולם בינם לבין עצמם. יש כאן נבואה.
היד רמה כותב שם רבי מאיר אבולעפיה, כמובן מה שהזכרנו אותו נולד בבורגוס שבספרד, והוא כותב שהמלחמות, למה קרא לזה תנינים? אז הוא מבאר שזה מלחמות שיש להם צי של ספינות, שהם קרובים לים. ככה כותב היד רמה. באמת על דרך הסוד, תנינים תמיד רומז לזון דה קליפה, סמיכמם ולילי. הם יתחילו להילחם ביניהם, ושיהיה מלחמה בין איש לאשתו, שיהיה מלחמה בין סמיכמם ללילי, אז כבר יתחיל פה מלחמות בכל העולם. בסוד סכסכתי מצרים במצרים. יש ספר שנקרא אפיק ים, והוא כותב, שתי התנינים זה עשיו וישמעאל. לקראת השלב הבא של המלחמה, בינתיים אנחנו לא רואים את זה, אנחנו רואים שאדום נלחם עם אדום. אוקראינה ורוסיה, שתיהם הם נוצרים, מדינות נוצריות. אבל אומר הזוהר, אומר האפיקי ים, שלאט לאט יתחילו פה מלחמות על הדת, והישמעאלים יתנגחו עם האדומים, עם הנוצרים. איך ההתפתחויות? לא יודע. אבל אני כן יודע מה כתוב במקורות, זה מה שהוא היווה. מה זה מעין מלחמות גוג ומגוג? יש מלחמה אחת, לא? מלחמת גוג ומגוג, הידועה והמפורסמת. מה זה מלחמות? אז המלחמה הזאת לא עתידה להיפתח פתאום. פתאום יזרקו פה איזה טיל. זה לא ילך ככה. יש כאן שלבים. בהתחלה יש משקעים של אומות העולם בינם לבין עצמם, חילוקי דעות בין האומות, תוצאה של הרבה שנים. וכשחזל אומרים מלחמות גוג ומגוג, מתכוונים לשלב האחרון של המלחמה. השלב הזה מתחלק לשלושה שלבים. זאת אומרת, יש לנו כמה שלבים עד שנגיע לגוג ומגוג. אז השלבים המקדימים זה מלחמות בין האומות לבין עצמם. כשנגיע לשלב האחרון שנקרא גוג ומגוג, הוא מתחלק לג' שלבים, השלב האחרון. הג' שלבים האלה למעשה הם ג' קרבות, ולכן לכל השלושה קרבות האלה אתה קורא מלחמות גוג ומגוג, כי זה ג' קרבות. הראשון מתואר ביחזקאל למתחת, ושם כתוב, תפתחו, אני בכוונה מציין את המקורות, תפתחו בבית שיהיה לכם ככה מעניין. ספר יחזקאל פרק למתחת, שם מתואר מלחמה בגבולות ארץ ישראל, אחר כך ביחזקאל המתת מתוארת מלחמה בערי ירושלים, ואחר כך בסחריה י"ד, זה הכי חמור, מתוארת מלחמה בתוך ירושלים. אז יש לך כאן כבר ג' קרבות בגבולות ארץ ישראל, בערי ירושלים, ומלחמה בתוך ירושלים. ולכן זה נקרא מלחמות גוג ומגוג בלשון רבים. אז איך נצליח עליהם? נו, אם זה באמת יקרה, זה באמת יקרה, אני לא יודע אם זה יקרה ביום חייכון וביום מכון, אני מקווה שכן, אבל אם זה באמת יקרה, איך אנחנו אמורים to survive? איך אנחנו נשרוד? אז בהתחלה כמובן שזה הולך להיות מלחמה אנושית, זאת אומרת, לפני שהקדוש ברוך הוא ויצא ביום ההוא ונלחם כביום קרב מול האומות ומגלה את קדושתו ועודו שהוא זה ששליט על הכל ויעשה מכל המלכים של הצ צעצועים כל הגויים כעין לפניך, זה אחר כך בסוף. אבל בהתחלה המלחמה תהיה טבעית לחלוטין. אז מה נעשה? איך אנחנו אמורים לשרוד? אז ברוך השם אל תדאגו, הממשלה ברוך השם דואגת לאזרחיה, והם ידאגו לכם. באמת שהזוהר כותב בדף זין, בזוהר פרשת שמות, שהשנאה ששונאים הערב רב, הם התהפכו על המשיח והלכו עם אומות העולם להילחם על המשיח. שטינקרים מתוכנו, מויסר, מויסר. הם הולכים להיות מויסרים, והם הולכים לספר לאומות העולם איפה המשיח נמצא כדי להרוג את אומות העולם. אז אתה רואה שלא לא סתם חזל מנבים את זה כדי... מסנייך ומחרבייך ממאה חצהו, וזה גם עתיד להיות אחד העניינים של המלחמה, בירור של עם ישראל. הגיע הזמן לעשות בירור. אז זה יהיה בירור, ותכף נביא את הגימל סיבות למה צריכה בכלל הגאולה לבוא דרך מלחמה. אבל השלב הראשון, כוח טבעי. אז הצבא הישראלי החזק עם הקור האטומי בדימונה, שבסוף התברר שהקור היה בכלל בתל אביב, ובסוף התברר שצהל לא כל כך מה שחשבו כולם שזה צבא אחד החזקים במזרח התיכון. רבותיי, יש הרבה מה להעיר, אני מצולם, אבל אתם יודעים כבר לבד. אתם יודעים כבר לבד, מה הולך שם, כל אחד... זה לא כזה, זה לא... אין מה לפתוח שף תשועת אדם, ואין מה לפתוח בבשר ודם. צדיק א' עמוד ב' במסכת בבא בתרא, מנדרחיץ לאון,
דילי דילאון, מי שבוטח בבני אדם, הקדוש ברוך הוא שם אותו בידיים של בני אדם. אם לא תסתכל למעלה ותגיד אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים, כמו שאומרת הגמרא בדף ממתת במסכת סוטה, לא יעזור כלום, אז אתה תהיה בידיים של בני אדם. אתה רוצה להיות בידיים? מי לנו יותר גדול מיוסף הצדיק, שאמר כי אם זכרתני והזכרתני אותך בבור, לא עשיתי כלום. אמר לו הקדוש ברוך הוא, על מי אתם? על הערבי הזה? על המוחמד הזה אתה בוטח? על מי אתה בוטח? זכרתני, הזכרתני, במקום שתתפלל אליי, אתה אומר לו, הולך תזכיר אותי לפני פרעה, לא עשיתי כלום, גנוב גונפתי מארץ העברים. על הערבי הזה אוכל נבלות וטרפות, אתה שמת מבטחך עליו? מיד כתוב שמה, ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. אם לא זכר, בטח וישכחהו. אלא לא זכר שהוא היה שכחן גם מעצמו. לא זוכר טובות לאף אחד. וישכחהו, גם אם הוא לא היה שכחן, היו משכיחים לו את זה מהראש, בגלל שיוסף שם את המבטח שלו בבני אדם. ולכן, מי שבוטח בבני אדם, הקדוש ברוך הוא עושים אותו בידיים של בני אדם. אתה בוטח בו. יש בני אדם שליחים, חשדהו וכבדהו, אבל המפתח שלך זה תמיד בקודשא בריחו. אחרי שאנחנו ניסינו עם הצבא העצום של עם ישראל, של הצבא ההגנה לישראל, הם יצליחו, הם יביאו שם את כל התותחנים שלהם ואת כל החילות שלהם, ולא כל כך יצליחו, הולך להיות מהפך באמצע המלחמה. וזה לא אני מנבא את זה, זה הזוהר. זוהר ויחי ריש למדי עמוד בית, אמר רבי שמעון זמני נינון בני ראובן לאקחא קרבין קרבין באו ערא. פתאום, out of nowhere, שיהיה בטוח שהמלחמה עומדת על סף הכרעה, פתאום מתגלים בני ראובן. עכשיו, בני ראובן זה 10 השבטים שנמצאים אחרי נער סמבטיון. הנער הזה, דיברתי איתו בהזדמנויות, כותב שם הזוהר כוחי וראשית עוני, כוחי בגלותה דמצרים, ראשית עוני דאינו נבו קדמאין לגבי החאון לקרבה, יתר סט לגלותה דאשור דמתאמן גלו בני ישראל, יתר אז... לזימנה דמלכה משיחה התאר באלמה אינו ניפקון ויקחון קרבין באלמה וינצחון ויתקפון על העממיה ובני אלמה יתחלון מניו ירתום כמיו. הם יצאו וילחמו בזמן שיבוא המשיח, משיח לא בא לבד. הוא ברגע הורג את כולם, באבל פיו ימית רשע צדיק ג' סנהדרין, הוא רק מסתכל על איזה רשע, ימות, טק, מוציאים לו את האוויר ומת. עכשיו הוא אומר לו על הערבי ההוא, ימות, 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 כולם מתים. עכשיו כתוב שבהתחלה לפני שהוא יגיע עם הכוחות העצומים האלה, זה שדרוג שהוא ישודרג אחר כך לקראת הסוף. בהתחלה הוא בא עם צבא כדי לתת כבוד גם לבני ראובן. כותב הזוהר, לזימנה דמלכה משיחה לזמן שבוע המשיח יתער בעלמא אינון, יתעוררו אלה בני ראובן, יפקון, עד עכשיו הם מכוסים מאחורי הרי החושך, לא רואים אותם, זה 10 של עם ישראל, יקחון קרבין בעלמא, יעשו מלחמות בעולם, ינצחון, יתקפיון על עממיה, ינצחו ויתקיפו את האומות, ובני עלמא ידחלון מניו, בני העולם יפחדו מהם, ירטיטון כמיו, וירעדו מפניהם. כנראה שמדובר פה על כוח המחץ, יחידה קרבית של המסתערבים האמיתיים, לא של כל היחידות פה של צ'ולי מולי, אלא יחידה קרבית רצינית, כל 10 השבטים. רבותיי, כמה הם? כמה הם? 10. כמה אנחנו היום? אנחנו היום 2 שבטים, ככה אנחנו מקובלים, יהודה ובנימין. עכשיו, אחרי כל הרציחות שהיו במהלך ההיסטוריה, השמדות, הרדיפות, השואה האיומה, הפרוגרומים, הסופות במדבר ברוסיה, כל הרציחות כולם, אחרי הכל, היום 2 שבטים זה יהודה ובנימין, יש אומרים בנימין זה אשכנזים ויהודה זה הספרדים, היום אנחנו מונים כ-15 מיליון יהודים בעולם. זה המספר העדכני, 15 מיליון יהודים בעולם. עכשיו, אם הם 10 שבטים, כמה הם צריכים להיות? 75 מיליון. זה, אם נגיד שהם התרבו בדיוק כמונו, אבל אנחנו עוד סבלנו את כל הרציחות, את כל הפרוגרומים, את כל השואה, את הכל. אבל המינימום זה 75 מיליון. 75 מיליון ייצאו ויבואו פתאום out of nowhere, פתאום אתה לא מבין, פתאום העולם משתנה, הכל משתנה רבותיי.
מסך אחר, טינג, טינג, מסכים אחרים, פתאום באים לך אנשים, מה שראיתם במלחמות, הולך לקרות מאוד מאוד מעניין, וזה בלי התחיית המתים. מה יהיה כשיהיה תחיית המתים? זה בהחלט הולך להיות מאוד מעניין. אז כל אומות העולם כמובן יבואו לפה לאדמת ישראל ברשות המלך גוג. המלך גוג, מתנבא עליו הנביא יחזקאל, בן אדם שים פניך אל גוג, ארץ המגוג, נשיא ראש משך ותובל, וינבא עליו. חז"ל מנסים להבין מי זה הגוג הזה. יומד אף יהוד עמוד א', חז"ל כותבים, מזהים את האומות שבפסוק. בני יפת, גומר, ומגוג, ומדי, ויוון, ותובל, ומשך, ותירס. מי אלה? מי אלה? אז הגמרא אומרת, גומר זה גרמניה. אני לא יודע אם זה הגרמניה של היום. לא נראה לי. גם חז"ל מדברים לפני 2000 שנה. אני לא יודע, האמת, כמה זמן גרמניה כבר קמה. לא יודע, צריך לברר את זה. אבל גרמניה וגרמניה, קשה להגיד שזו אותה מלחמה. גוג, חז"ל אומרים, זו קנדיה. קשה לומר שזה הקנדה של היום, רבותיי, כמו שאתם מבינים שהיום בני ברק זה לא הבני ברק של תקופת הגמרא, ומודיעין זה לא המודיעין של תקופת הגמרא, וגם לא פקיעין, הכל מעורבב והשמות התערבבו. גם כאן קשה למצוא כאן איזושהי שייכות. יוסף בן מתתיהו, יש לו ספר על חורבן בית המקדש הסיפון, כולכם מכירים, וראיתי שם בחלק א' פרק ו', הוא כותב מי אלה גוג? הרי קפקז הם גוג. איפה זה הרי קפקז? רוסיה. אז אולי באמת משם יצא גוג, הרי קפקז, ככה כותב. כל בר דעת מבין שקשה באמת לשים את האצבע. זה יפה, הרי קפקז, רוסיה, נו אולי, אבל קשה באמת לשים פה אצבע מכוונת. המלבים גם הוא כותב את זה, המלבים יחזקאל למד ח' א', גוג וכן ארץ המגוג לא ידענו מי הם אתה, והם מבני יפת ואינם נימולים. אז קודם כל, עם זה שהוא כותב אינם נימולים, אולי הכוונה לנוצרים. אני חושב שהישמעאלים היום גם לא נימולים. ישמעאלים נימולים היום? כן, נימולים? אז הנה, יש לנו כבר קודם כל מהמלבים שאתה רואה פה שהוא מדבר על הנוצרים. אינם נימולים. והם התעוררו באחרית הימים אחר שישראל התיישבו בארצם, וזה פלא מה שהוא כותב פה. איך הוא יכול להתנבא? הוא מדבר על שנות הגלות, שכל ישראל מכל 4 קצוות ייכנסו פה לארץ ישראל. זה כשלעצמו זה נס עצום. זה פלא עצום. וישבו בשלווה, ואז יד השם תהיה עליהם התעוררות מאת השם כדי להביא אותם למלחמה. דרך אגב, המלבים לכתוב כזה ביור זה פשוט נבואה. המלבים שימש בוורשה, אחר כך ברח לרומניה, היה רב של כל רומניה ולחם בעוז נגד כל הרפורמים שהיו שם, והם לא נשארו חייבים לו, העלילו עליו עלילות והכניסו אותו לצינוק לכלא למאסר עולם, עד שהתערב רבי משה מונטיפיורי ונכנס שם ושילם ושיחד את מי שהיה צריך ושחרר אותו, עד שהגיע המלבים ונסע לרוסיה, ושם הוא שימש ברבנות, ומשך כל נידודיו הוא כתב ביאור מדהים על התנך, ונפטר ב-1879 בקייב שברוסיה, שהיום היא אוקראינה, או רוסיה, תלוי. בכל מקרה, שם הוא נפטר, וצריך להיות נביא לכתוב דבר כזה, זה באמת מעניין, מעניין מאוד. דון יצחק אברבנל, שהיה כמובן שר האוצר של ממלכת פורטוגל, כמו שכולכם בוודאי יודעים, ואחר כך הוא מונה להיות שר האוצר של ממלכת קסטיליה שבספרד, ובזמן הגירוש עם איזבלה המרשעת, 1492, שם הוא ברח מספרד ועבר לנפולי שבאיטליה, וגם שם הוא מונה להיות יועץ המלך. אתם מבינים איך הוא ידע להתברג? בגר, לא בוואק, בגר היה יודע להתברג שם. היהודים היו שבורים מהגירוש ועזבו, עזיבו את כל הממון שלהם, ורק נפשם הייתה להם לשלל, והבריחו אותם מספרד, כמו שכולכם בוודאי מכירים את הסיפור של גירוש ספרד. ואז דון יצחק אברבנל החליט לכתוב 3 ספרים, והספרים האלה ייתעו אמונה וביטחון ואהבה בגאולה ובציפייה שלנו לישועה מאת השם יתברך. 3 ספרים הוא כתב בעניין הזה. מעייני הישועה, ישועות משיחו ומשמיע ישועה. היום כמעט לא לומדים את הספרים האלה, כי הם ספרים ארוכים, קשים מאוד, לשון, אבל הוא עשיר, הוא עשיר. אתה רואה איזה כתיבה, אתה לא רגיל לכתיבה עשירה כזאת. הוא מכניס לך ידיעות כל כך מעניינות על הדתות, על הפוליטיקה של אותה תקופה. הוא עשיר, כדאי ללמוד את אברבנל, אבל הוא קשה. אתה צריך לשבת ולהתכונן למלחמה מול הטקסט. יש לו גם סגנון כתיבה מיוחד, הוא קודם כל כותב שאלות, אחרי זה כותב את כל התשובות. בכל מקרה, הוא כותב, למה הוא נקרא
נקרא גוג ומגוג? למה הארץ שלו נקראת מגוג? מלשון נמוג הוא כל יושבי כנען, כי כולם מפחדים ממנו. הוא הולך להיות עריץ, שליט, תקיף כמו פוטין, שהוא כולם מפחדים ממנו. מעניין שבספר עטרת ציון, דרוש ד' עמוד קוף, מור אבי אמר לי, כי מכל הספרים נראה שממלכת גוג היא רוסיה של ימינו. אשר היא נמצאת בצפון העולם, שולטת על גזעים ושבטים עתיקים, המלכים כנענים, צוענים ועוד משבעים האומות, והם יבואו לכאן עם חיליו הרב, חילם הרב, ובארץ ישראל ייפלו ויושמדו, וידוע מה שאמר הגאון מווילנה, מובא בספר החסיד מווילנה עמוד קפ"ט, שכאשר תראה את ממלכת רוסיה באה באוניותיה למלחמה וחוצה את מיצרי הדרדנלים, שבתחום טורקיה, שמפרידים בין אסיה לאירופה, תלבש בגדי יום טוב כי השעה קרובה לגאולה. זה מה שהוא כתב, פשוט נבואה להגיד דבר כזה. אז הנה הוא סובר שזה רוסיה, אז אם זה באמת רוסיה, זה קצת עוזר למה שכתב היוסיפון, שזה בערי קפקז, זה גם כן נקרא רוסיה, והם בסופם יתחילו, והרוסים עברו את המיצרים האלה, לא? זהו, הם עברו, הם הביאו את האוניות, אז בבקשה רבותיי, להתחיל ללבוש בגדי לבן, כל אחד יקנה לו איזה חליפה לבנה שיהיה מקובל ככה לקבל את משיח צדקנו, משהו יפה, אל תפסו פדיחות, משהו טוב, איכותי, שנבוא לקבל את משיח צדקנו. יש לי סיוע על הדברים האלה מהזוהר הקדוש, וכמובן הזוהר מדבר בזוהר חדש, סמך תת עמוד א', שהנוצרים עתידים לשלוט על ארץ ישראל עוד הפעם. התכנשון בנוי די אדום על הער הקדישה, ויפרסון לב, ושלטון על התרסר ירחי. מי עתיד לשלוט על ארץ ישראל? הנוצרים. 12 שנה. לכאורה זה סותר את הזוהר והעירה בדף למד ב'. זימנין בני ישמעאל לתער הקרבים תקיפין באלמה, ולתקנש הבני אדום עליו. עתידים הישמעאלים לעשות קרבות קשות בעולם, ולעורר על עצמם את חמתם של בני אדום הנוצרים. ויתארון קרב הבאו, חד על ים, אחד על יבש, תחת סמיך לירושלים. יעשו שלושה קרבות, אחד על הים, אחד על היבשה, אחד סמוך לירושלים, ישלוטון אילון באילין, ישלטו אלה באלה, זאת אומרת הקרב לא יהיה מוכרע, והער הקדישה לא יתמסר לבני אדום. אתה רואה שכאן ארץ ישראל לא תהיה בידיים של אדום, אז זה סותר את הזוהר החדש סמך ת' שכתב שהאדומים כן ישלטו על ארץ ישראל 12 חודש, ואולי צריך לחלק בזמנים, אולי בהתחלה לא ישלטו ואחרי זה כן ישלטו, אנחנו לא יודעים כל כך לפאר את זה. רבותיי, אז למה הכל צריך לבוא במלחמות ובקשיים? קודם כל, מלחמה מכניסה בן אדם פחד. והפחד הזה, מה יהיה איתי, מה יהיה עם הילדים שלי, מה יהיה עם האישה, איפה נחיה, מה יקרה, ואם לא יהיה לנו אוכל, הסתערויות. יש תסריטים שאתה לא חשבת בעולם, אנחנו לא חשבנו שנראה ציורים וצילומים כאלה בחיים, מאשר שולחים מאוקראינה. אתה היית בטוח שזה שייך לצילומים של מלחמת העולם השנייה, של היטלר והנאונאצים והמפלגה שלו. אתה לא היית מאמין שאתה תראה דבר כזה, אנשים שבורחים מהמדינה שלהם, אנשים שאין להם מה לאכול, אנשים שנמצאים תחת משטר של חוסר חשמל ומים וגז והדברים האלמנטריים כדי לקיים חיים. לא היינו מאמינים שנראה את זה, ועינינו הרואות שהעולם המערבי לא עושה הרבה. שולח כל מיני סיועים לו. אוקראינה, ובינתיים פוטין ממשיך לשגר עוד את הכוחות שלו והחליט לעשות שרירים עם כל הכוח הארטילרי הכבד שיש לו בנשק בלתי קונבנציונלי, וברגע שהוא יתחיל עם זה הכל מתלקח בצ'יק צ'אק. אז למה הכל צריך לבוא במלחמה? כי על ידי מלחמה אנשים חוזרים בתשובה, זה דבר ראשון. במלחמה אדם פתאום נכנס לפחדים, בדיוק כמו בימים נוראים. מתי אתה מתחיל להשתפר? עוד מעט, עוד מעט, הימים הנוראים. הפחד מכניס את האדם לתוך פרופורציות, מספיק כבר עם הפייסבוק, מספיק כבר עם השטויות, מספיק כבר עם העולם הזה, מספיק עם האינטרנט, עם השטויות של העולם הזה, ואז אדם נכנס יותר לפרופורציות, מתחיל לתקן את המעשים שלו יותר. זה נראה לי טעם פשטי, אבל בספרים אני מצאתי שלושה טעמים למה צריך מלחמה. אז הטעם הראשון, גילוי וקידוש שמו של השם יתברך בעולם, וזה הטעם המרכזי של המלחמה. הגיע הזמן שהשם יראה שהוא פה. עד היום נתתי לכם 6,000 שנה בתוך את קסיה,
תאמין, לא תאמין, תדבר, תעשו מה שאתם רוצים. איך אומרת המשנה באבות פרק ג' משנה ט' ז', הכל נתון בערבון ומרוצודה פרוסה על כל החיים, החנות פתוחה והחנווני מקיף. אל תחשוב שהחנווני לא רואה שאתה לוקח. אל תחשוב שהחנווני לא רואה שאתה עובר עבירות. החנות פתוחה, עולם כמו חנות פתוחה ואין חנווני. חנווני זה המוכר. אל תחשוב שהוא לא רואה. החנות פתוחה והחנווני מקיף. תעשה מה שאתה רוצה. תזמין כמה תענוגים מהקליפה שאתה רוצה. אבל תדע לך, הכל נתון בערבון. בסוף, הכל בא בחשבון. ועל זה, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות, אני פה, אני הבעל הבית. ולכן, הדבר הראשון של המלחמה הזאת, זה התגדל והתקדש שמי רבה. זה מה שאנחנו אומרים. והקידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים, והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני אדוני. זה המטרה העיקרית של המלחמה, להראות שהוא כאן. לפי זה אני מבין מה שאומר רבי יוחנן בפסחים, קופיות ח' עמוד א', לא לנו אדוני, לא לנו כלשמך תן כבוד, זו מלחמת גוג ומגוג. איך זו מלחמת גוג ומגוג? לשמך תן כבוד. כשהוא יראה את הכבוד שלו בעולם, שהוא ממיס את כל האומות העולם. יש אומרים שיהיו שתי, זה זוהר בלק, שיהיו שתי כוכבים בשמיים שיעירו. יש אומרים, 40 יום הכוכבים האלה יעמדו למעלה בשמיים. אז ראיתי מהמפרשים שכתבו, הכוונה לשתי טילים, ואולי שתי טילים של אטום, אולי זרוק פוטין, אני לא יודע מה, שתי טילים, והם יעמדו בשמיים 40 יום, והם אפילו לא ינחתו. וכולם יהיו בפחד ובאימה, כשירו את הטילים האלה, הרי כל רגע זה יכול ליפול. אתה לא יודע מה מחזיק, מה מחזיק, הכל רצון הבורא ברוך הוא. אז זה הפתירוץ, זה הדבר הראשון, גילוי שמו יתברך בעולם, וזה חייב לבוא על ידי מלחמה כדי להראות את העוצמות שלו. כי ממצרים הראינו נפלאות נון פלאות. כמה פלאות היה במצרים? דם צפרדי הכינים, הרוב 10 מכות, הגיס את הסלב, פתח את הים ל-12 חלקים, ראובן שמעון הביא את השכר זבולון דן נפתלי גד אשר זה ובנימין. אחרי זה כל אחד עבר בשביל שלו, כמו שמוכח מהגמרא במסכת הערכין, בדף ט"ו עמוד א', שיטה מקופצת על הדף אות י"ג. ואחרי זה עברו כולם, קיבלו את המעמד הר סיני העצום, וזהו. אבל זה עדיין הייתה הפקה עצומה, אבל זהו. חזל אומרים, בגאולה נון פלאות, פי 500 עתיד להיות. אז הם כבר קיבל... כבר היה אדם צפרדי הכינים. מה, עוד הפעם תחזור על זה? מה, זה דרשות שאני צריך לחזור עוד הפעם על הדרשה שלי? הקדוש ברוך הוא יש לו אין סוף רעיונות. גאולת מצרים הייתה נגד פרעו מלך אחד. הקדוש ברוך הוא רומם את פרעו כדי להראות שהוא לא בא לרסק צוענים ומסכנים ומללים. היא הייתה אימפריה פרעו. מצרים, אימפריה. אז הוא רימם אותה, כדי להראות, אם אני בא להילחם איתה, אז תראו שאני חזק. הרי הם היו מאסטר בכישוף, המצרים. ובכל זאת, הקדוש ברוך הוא כופף את כל אלוהי מצרים, מעשה שפטים אני אדוני. שבר את כולם, והראה את הכוח שלו. לעתיד לבוא זה לא רק נגד מלך מצרים, זה הולך להיות נגד כל ה-70 אומות, לכן גוג ומגוג בדיוק עם תרי ה-70, לרמוז לך שכנגד כל 70 אומות העולם. אז זה הטעם הראשון. טעם שני, הגיע הזמן להיפרע מהרשעים. כמה זמן הרשעים יחגגו? לא הגיע הזמן כבר להיפרע מהם, מכל הנאצים מה שגרמו לנו, והיטלר, ובלשצר, וטיטוס הרשע, ונבוכדנצר, ואנדריאנוס קיסר, וכל הרשעים שהשחיתו ושפכו את הדם של ישראל בכל הדורות. ככה כותב הזוהר אמור, דף פי ח' עמוד ב', חמוץ בגדים מבצרה, בגינדמינה נפקו אוכלוסין דען מלכייה על ירושלים, אינו נשארו לאקדה יחלה, ובני אדום מפגרין שורין, ורמו אבני יסוד האדר ודכתיב, זכור השם לבני אדום. ואז הזוהר מבאר פה שעתיד הקדוש ברוך הוא להינקם מהם על מה שעשו לעם ישראל. מעניין הזוהר פרשת בשלח דף נון ח', והזוהר כותב שם, אמר רבי שמעון, זמין קודש בריחו לאחיה לכל אינו דיצרו לישראל. עתיד הקדוש ברוך הוא להחיות את כל אלה שעשו צרות לישראל כדי להיפרע מהם. אז תיפרע מהם בגיהנם, למה אתה צריך להיפרע מהם בעולם הזה ולהחיות אותם? כנראה במקום שהוא פושע, שם הוא צריך להתעלות. כמו שיש משפט בחז"ל, במקום שתפסו את הגנב גונב, שם תולים אותו. אני אומר, גם מי שהתגלגל בחתול, בכלב, על ידי האבונות שלו, לא היה בא לשיעורי תורה, לא היה לומד, מי שאין לו שעתיים תורה ביום, מצבו אגום בעולם האמת, ואני אומר את זה באחריות, אני לא מבזבז לכם את הזמן, או לפחות שבתות וימים טובים התנהלו לישראל כשישבו ועסקו בתורה, ואם הוא לא עוסק בתורה, מצבו ביש.
אז אחרי העולם, אחרי שהוא ייפטר מהעולם, גלגולים. אז יש כאלה מתגלגלים בבני אדם, עוד יש לך מזל, יש כאלה התגלגלו בדומם צומח וחי. זה לא אני אומר את זה, זה רבנו הארי, שהגלגולים הקדמה כף בית. שם אתה תראה את כל המהלך הזה, אתה תזדעזע איזה דקדוקים יש. אז אם הוא למד תורה והיה מחזיק בלומדי תורה, אז מצבו לפחות טוב, יעשו איתו לפנים משורת הדין. אבל אם הוא לא למד תורה, אז מה שמחכה לו שם, אז שהוא יתגלגל נגיד בכלב, הוא לא יתגלגל בכלב במיאמי, הוא יבוא למקום שהוא חטא בו ובגינו מתגלגל בכלב. לדוגמה, הוא חטא עם אשת איש והתגלגל בכלב שחור, כמו שהוכח מכמה סיפורים שהחוטא עם אשת איש מתגלגל בכלב שחור. הוא חטא במעלה אדומים, הוא התגלגל בכלב במעלה אדומים. לא בכלב בהוואי, אלא דווקא במקום שתופסים את הגנב גונב, שמה תולים אותו. זה אותו רעיון. גם כאן, הקדוש ברוך הוא ראה שהם פשעו לו פה בירושלים, דווקא בירושלים צריך להיפרע מהם. במקום שהם חטאו לו, שם צריך להיפרע מהם. אז לכל הרשעים מכל אומות העולם צריך להיפרע מהם. טעם שלישי, איזה יופי המקובל, רמחל כותב על התורה בפרשת בלק, מלחמת גוג ומגוג היא השליטה האחרונה שיחשוב סמכמם לשלוט על הארץ הקדושה, ואז ישחט אותו הקדוש ברוך הוא את הסמכמם כאן בירושלים. כי הרי כל אומות העולם הם מרכבה לסמכמם. כשאותם הוא ישחוט, אז הוא באמת שחט את הסמכמם, אין לו מרכבה, אז הוא נופל לגמרי. והטעם האחרון צריך בירור. יש מלא גויים שמדברים עברית בארץ ישראל, מדברים עברית יותר צחה וברורה אפילו ממני. זאת אומרת, יש להם עברית בלי שום מפתא, no accent. מלא יש כאלה, מלא. כל מיני גרים שהם לא גרי צדק. כל מיני כאלה אנשים שהביאו אותם לגדל אותם, ילדים פה הביאו אותם מרוסיה, הביאו אותם מכל מיני מקומות לגדל אותם, והם נטמעים בתוך עם ישראל. ערב רב הרשעים, פושעי ישראל, מינים, אפיקורסים, שונאי דת למיניהם, כל אלה לא ראויים לראות את הגאולה. לכן הקדוש ברוך הוא רוצה את המלחמה להתחיל לעשות בירור. זה לחיים, אלה למיתה. ככה זה הולך. אז נמצא ג' סיבות למלחמה. אחד, קידוש שמו יתברך בעולם. שתיים, להיפרע מאומות העולם. שלוש, לברך את כנסת ישראל. ככה כותב הזוהר בעלותך, קוף נון ג' עמוד ב', אם נון ערב רב רשעיה, התבררו והתלבנו והצטרפו, והרשיעו רשעים, ימשיכו להיות רשעים גם כשהם יראו את המלחמה, הלכו עם אומות העולם נגד ישראל, נגד עם ישראל. וכך כותב גם הזוהר שמות ז' עמוד ב', ויש עוד הרבה מקורות על המלחמה הזאת, זה פשוט מדהים כמה עוד בשר יש על הסוגיה הזאת. אבל אין לנו הרבה זמן, לפחות ניתן לכם קצת טיפים. כבר חזל שאלו מה יעשה אדם וינצל ממלחמת גוג ומגוג. צדיק ח' עמוד ב' במסכת סנהדרין. שאלו תלמידיו של רבי אליעזר הגדול מה יעשה אדם וינצל מהמלחמה הזאת. זו מלחמה מפחידה, נוקבת דם, איש לא ימלט, כל אחד נפתח התיקים שלו, זה מקום סכנה. מה יעשה? אמר להם יעסוק בתורה וגמילות חסדים. אבעל לה סגי, זאת אומרת לא מספיק רק ללמד תורה, אתה צריך ללמוד תורה וגם לעסוק בגמילות חסדים, לתת מעצמך לאחרים, מהזמן שלך לאחרים, וגם כמובן לעסוק בתורה. עסק התורה כמה צריך להיות, הערכתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ג' ביורד הסימן כף ב', ושם הערכתי באורך גדול כמה אדם צריך לעסוק בתורה, עם שעתיים תורה ביום, או שלוש, או ארבע, או חמש, או הלכה בבוקר, כל השונה הלכות מובטח לו שהוא בין עולם הבא, אם זה הלכה בבוקר, הלכה בערב, כמה אדם צריך לעסוק בתורה, והערכנו בסוגיה הזאת הרבה מאוד, וכדאי מאוד לשמוע את השיעורים האלה שדיברנו על איכות של תורה. מעניין שהגאון רב חיים קנייבסקי עליו השלום, הוא נשאל בספר דרך שיחה פרשת ויתחנן, אברך שלומד תורה, האם יחפש לעשות גמילות חסדים? הרי הוא רוצה להינצל מלחמת גוג ומגוג. ענה הרב קנייבסקי, וזה כל כך, כל כך תשובה של ליטביש, זה כל כך תשובה, תשובה כל כך טיפוסית. הגמילות חסדים הכי גדול הוא במה שהוא לומד תורה. זה מה שהוא כתב, זה כל כך מתאים. למה? כי עצם זה שאתה לומד תורה, אתה עושה גמילות חסדים, ויש יותר קופה לעם ישראל, יותר זכויות, אז בזה כבר אתה עושה גמילות חסדים. ועוד הוא כתב, כי בזה יש חסד, שאנשים באים לשאול אותו שאלות, והוא עונה להם, אין לך חסד יותר גדול מזה, שהוא מנווט ומתקד אותם בעצות טובות. עוד טיפ אחד, מה באמת סגולה להינצל מהמלחמה הנורא הזאת, זה בגמרא במסכת שבת, קופיות ח' עמוד א', שלוש סעודות בשבת. חזל אומרים ש
אמר רבי יהושע מלוי, משור בר כפרה, כל המקיים ג' סעודות בשבת ניצול מג' פורענויות, חבלו של משיח, מלחמת גוג ומגוג ודינה של גיהנם. אם הוא מקיים אחת הוא לא ניצל מכלום, אם הוא מקיים שתיים הוא לא ניצל מכלום, רק אם הוא מקיים שלוש הוא ניצל משלוש. אבל שתיים לא יציל אותו משתיים, זה המשוואה, רק אם הוא יקיים שלוש הוא יקבש. עכשיו לקיים את הסעודה השלישית, לא בדגים ולפתן, מי אמר לך לסיים את התפילות מאוחר? יש כאלה בתי כנסת, אתה לא מבין באיזה שעות הם מסיימים לך את התפילות. לא, כל ניגונים, מתחילים לך תפילה בשמונה, ועד שהוא מדדה, והאלה באים, ובמוסף כבר הם לא מסוגלים, אז יורדים לך למטבחון המדיני, והולכים עושים לך שם ג'אלה, ואחר כך כולם שותים לך, אתה רואה אותם מתנדנדים במוסף, איי איי איי, מניין המכוונים, כולם מתנדנדים לך. סיפרתי לכם פעם שהייתי בבית כנסת עם אחד שהיה לו שיבס בכיס עם קש, כתינוק יונק משדי אמו, זה יונק משיבסו, שהכל נראה בדברו. מה זה? איזה תפילה זאת? אתה רואה אותם יוצאים מפה ב-11, 11 וחצי. למה שרפת את השבת? בפרט בחורף. עכשיו השעון מתחיל להיות שעון קיץ, עוד מעט גם מעבירים אותו. אבל למה אתם שרפת את כל השבת? ותאמינו לי, אתם תראו את המניינים האלה בלי סוף דיבורים. בלי סוף דיבורים. דווקא המניינים האלה. וגם העולה ברוך יהיה, והוא לוקח לך את הסוכריות ואוכל אותם בלי קידוש. עמי הרצות, עמי הרצות, רחוק מאיתנו, רחוק מאיתנו. תלך למניין בנץ בשקט, מניין קטן, בלי עמי ארצות. אתה לא תצליח לתקן אותם גם. כמה שתצעק, בלי לדבר. שיהיה שקט, לא לאכול סוכריות בלי קידוש, לא ללכת למטבחון. עכשיו, למה אתם לא נועלים את המטבחון? כי אתם רוצים, גם אתם הולכים לשם, בשביל זה אתם לא רוצים לנעול את המטבחון. מה יש בזה? איזה בושה, איזה תפילה זאתי. אנשים עמי הארץ, עמי הארץ, ממש, רחוק מאיתנו. היה פעם איזה אחד, בא לפני השחרית, עוד נכנס לבית כנסת הרבה, היא נכנס למטבחון, ראה איזה מישהו, לקח שתי חתיכות נדיבות של קוגל ירושלמי, ודוחף שתי חתיכות. הוא ראה את הרב כמעט נחנק, טוב שהיה לו את המנפפון חמוץ, דחף אותו גם כן. אומר לו הרב, אומר, אתה לא מתבייש לאכול לפני התפילה? מה, אתה עם הארץ? עם הארץ אתה. מה, אתה לא מתבייש? דף י' עמוד ב' מסכת ברכות חזל, אומרים שמה, שאחרי שאכל זה והתגעה, בא לקבל על עצמו עול מלכות שמיים, אז הוא אמר לו, הרב, מה אכפת לך שגם הגוגל יגיד נשמת כל חי? יעני, הוא יאכל אותו, אז כשהוא יגיד נשמת כל חי, גם הגוגל יגיד. רבותיי, תרחקו ממניינים כאלה. בקיצור, אין פה עירת שמיים. אין עירת שמיים, המקום שלנו לא שמה. לא שמה, לא שמה. תחפש מקום שקט, אפילו מניינים בנץ. עכשיו, איך אתה תדע מניינים ירא שמיים? ככל שהמניין יותר מאוחר, העירת שמיים עפה. נעלמת העירת שמיים. עד שאתה רואה מניין, פעם עברתי ליד מוסיוף, ברבע ל-12 עוד התפללו שמה שחרית, עם, אני לא ידעתי, אם הם כאלה צדיקים שמתפללים מנחה מוקדם עם תלית ותפילין, או שמה משהו אחר הם, ומתפללים לך שחרית מאוחר עם תלית ותפילין. מה זה? איפה העירת שמיים של הבן אדם? אז לא אמרת, אתה לא מסוגל להתפלל בנץ, אל תתפלל בנץ, אבל 7 בבוקר, מה פתאום ב-9 מתחילים? מה? אני הייתי פעם בניו יורק, היה שמה מניין, 9 בבוקר מתחיל שחרית, נזדעזעתי מה שראיתי, נזדעזעת, 9 בבוקר שחרית, לאן הגעת? 9 בבוקר מתחילים שחרית ביומות החול. נו, היה 10 ימי תשובה, פתאום הגבאי הוריד את 9, כתב 8:45. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר, 10 ימי תשובה, מתחזקים. מתחזקים. תודה רבה לך שמתחזקים. נו, מה אתה תעשה? והחזל אומרים כמה זה חמור, אז זה אנשים תישארו עם הארץ, אתה יודע מה, אל תבוא אחרי זה למלחמה, אל תצפה פגיעה, צפה פגיעה, מה שנקרא, פוטין יכוון עליך, מה שנקרא. לא, יש פוטין גם סמך מהם, גם אותו קוראים לו פוטין, גם הוא קוראים לו, אז איפה עירת שמיים של האנשים? זה כל כך דיסקסטין, זה ממש נורא והיום, עד מתי תישאר עם הארץ? עם אותו, עם אותם מידות, עם אותם שעות של התפילה, עם אותם שעות של התורה, למה לא תתחזק קצת? לא הגיע הזמן? כמה תישאר עם הארץ? די, השיער כבר הלבין, הגיע הזמן כבר בן אדם שיראה מגמה של עלייה, כמה הוא יכול להישאר עמה? הגיע הזמן, ואנשים לא רוצים, ואלה שלא רוצים, הם יישארו עמי הארץ, ימותו עמי הארץ, ואחרי זה יתגלגלו בדברים. אם אני אפתח לכם מה שקורה אחרי המוות, אני אומר לכם, נערות של דמעות יוצאים לי מהעיניים, שאני כותב את הספר הזה, מעשה מרכבה, פחד.
פחד אלוקים, איזה שואה מחכה לבן אדם אחרי המוות שלו אם הוא לא דבק בתורה. אבל הם יושבים לך שלוש שעות את ג'אלה, ואחרי זה קידושים, ואחרי זה הכל מלא לשון הרע, דיבורי רכילות, הכל... אז למה? אל תהיה רגיל לצלם הארץ, סופו להאכיל לך טבלים. אתה תהיה עבודת השם שלך מרוכזת. תבוא, תגמור את התפילה שלך בשחרית בנץ, תתפלל, בדרך כלל בנץ מניין שקט, בנץ מניין ירא שמיים. תגמור את זה, יאללה, תלך לבית שלך, תאכל, תעשה קידוש, תנוח קצת, תקום, תלמד, אל תהיה מעורבב עם הקהל. ברגע שאתה מעורבב עם אנשים, מורידים אותך. מרבה דיבורים, מרבה זה, ואז האישה שלו מקנה באישה שלו, ולמה אמרת, ואיפה דיברת, עזוב אותנו. תן לנו להיות מרוכזים, מפוקסים, בתיקון שלנו, בעבודת השם שלנו, במשפחה שלנו, אנחנו לא מעורבבים. ותאמינו לי, רוב השאלות שבאות אליי על תיקונים של העריות, החבר הכי טוב שלו עם אשתו, הוא אפילו לא חשב בעולם. האישה באה אליי, האישה באה אליי, החבר הכי טוב של בעלי, מה פתאום אתה מכניס לבית? מי אמר לך להכניס חברים לבית בכלל? ישן אצלהם, אכל אצלהם, ובסוף תראה מה קרה. אתם יודעים איזה דברים חמורים באים אליי? אתם לא יודעים, עדיף שלא תדעו. אז זה אמר, סעודה שלישית לכתחילה יעשה אותם בפת, סימן רש צדיקה א', כותב מרן, לכתחילה. סימן רש עין ד' סעיף ד', כותב שם מרן, סעודה שחרית ושל ערבית חייב פת. סעודה שלישית אפשר בלפתן, לכתחילה פת. כי זה נקרא סעודה, כמו שכותב הזוהר, תצווה צדיקי, זה נקרא סעודה, וכל שכן סעודה רביעית, מי שיכול, בסימן שין, כותב מרן לכתחילה על הפת. עוד סגולה להינצל ממלחמת גוג ומגוג, כותב הגאון מווילנה על תיקוני הזוהר, על ידי עניית המן יהיה שמר הבא בכל כוחו, יזכה להינצל מהמלחמה הזאת, ויש לי עוד כמון מיני סגולות פה מעניינות מדברי רבותינו, נשאיר את זה לפעם אחרת. על כל פנים רבותיי, המסקנה, משהו קורה בעולם, ביג טיים, ביג טיים. ואם בן אדם לא יתפוס את עצמו ויתעורר, אז אחר כך יכול להיות שלא יספיק לו הזכויות שהוא ימצא את עצמו אחר כך. ולכן הגיע הזמן אולי באמת להתחיל לפתוח שיעורי תורה, להתחיל להגיע לשיעורי תורה, להתחיל להגיע לתפילות יותר מוקדם, לתת יותר צדקות לתורה וללומדיה, לנסות יותר לעבוד על המידות, לשתוק יותר בבית, להעביר על אלבונו, למחול על אלבונו, יותר להעביר על המידות, לתקן, לדקדק במצוות. יראת שמיים זה המרגלית שיכולה להציל אותו, כי יראת שמיים היא שמש שקורנת להרבה דברים. יש לו יראת שמיים, אז הוא יתפלל בכוונה, יש לו יראת שמיים, אז הוא יתפלל מוקדם, יש לו יראת שמיים, הוא לא יעבור עבירות, יש לו יראת שמיים, זה המרגלית שהכל תלוי בה. לכן כל אחד יעבוד על היראת שמיים שלו ויחזק את עצמו, כדי שכשאנחנו נראה שהמלחמה מתחילה להתלקח, אז לפחות יהיה לנו שק של זכויות, יהיה לנו מספיק הרבה זכויות שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו ואת כל עם ישראל בדרי בהתרעה הדין ודי בכל אתר ואתר. ירועננו, ישמח ליבנו, שנזכה לראות בפנייה משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. אביך הנה בן הקשה אומר, אתה הקדוש ברוך הוא.